בפרעות שעברו uh, על ישראל בשבועיים האחרונים, אחת ההמלצות של השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, הייתה לישראלים לשאת נשק. הכוונה היא כמובן לאותם ישראלים שקיבלו מהמדינה uh, רישיון לשאת נשק. מצד אחד, בתפיסה הליברלית, אתה אומר, זה נכון. זה נכון, טוב שאנשים זכאים להגן על עצמם ושיש להם את הדרך להגן על עצמם. ומצד שני, במקרה של ישראל, זה לא מגיע מתוך מחשבה כזו, זה מגיע מתוך אובדן שליטה של משטרת ישראל, שלא מסוגלת להגן עלינו. נכון, אז ברמה הליברלית, הפילוסופית, אם אתה רוצה להשתמש במילה הזו, בוודאי שזכות ההגנה העצמית זו אולי הזכות הבסיסית ביותר שיש. וכשאתה מונע מאנשים... Uh, להשתמש או להחזיק בנשק להגנה עצמית, דה פקטו אתה מונע מהם את היכולת להגנה עצמית וככה אתה פשוט דורס את הזכות הבסיסית הזו. אז ברמה הליברלית זה אולי uh, מובן מאליו כמעט. ברמה המעשית, יש כיום במדינת ישראל מצב מסוים שהוא מצב אמיתי. יש משהו כמו 400 אלף כלי נשק שמוחזקים בצורה לא חוקית במגזר הערבי ועל ידי ארגוני פשע. ולעומת זאת יש אוכלוסייה אזרחית של יהודים וערבים שהם שומרי חוק לחלוטין, אנשים טובים, נורמטיביים כמו שקוראים לזה בשפה המקצועית, שאין להם זכות להחזיק נשק. מה שאומר שמכאן יכולים להיות רק שני מצבים מציאותיים, לא מצבים חלומיים של איסוף נשק וכל השטויות האלה שהרי אין שום סיכוי שאי פעם יעשו אותם, רק שני מצבים. מצב אחד, 400 אלף כלי נשק לא חוקיים ימשיכו להסתובב ברחובות. בידי אנשים שאתה לא רוצה שיחזיקו את זה, זה מצב אחד. והמצב השני, שאותם 400 אלף כלי נשק ימשיכו להיות שם, כי אין שום דרך אפשרית, מעשית, לאסוף אותם, אבל שגם אזרחים שומרי חוק, יהיה להם את היכולת לקנות נשק ולהגן על עצמם. ואני חושב שהמצב הזה, מצב ב', שבו גם לפושעים וגם לאנשים הטובים יש נשק, הוא יותר טוב מהמצב שקיים כיום, שרק לפושעים יש נשק. ואני רוצה להזכיר איזשהו משפט, שהוא משפט ידוע לכל מיני אנשים שהם תומכים בזכות להחזיק נשק, זה שכשהמדינה אוסרת על אזרחים שומרי חוק להחזיק נשק, היחידים שאין להם נשק זה אזרחים שומרי חוק. כי לפושעים לא אכפת, הם פושעים. אז לא אכפת להם שיש חוק נגד נשק, הם יחזיקו נשק. אז אני חושב שבין שני המצבים האלה, מבחינה מעשית, ברור שעדיף שלאנשים, אזרחים רגילים, יהיה את הזכות, את היכולת, לקנות נשק. ואני חושב שבאמת מה שקרה בשבועות האחרונים מעיד, מוכיח אפילו, אם אתה רוצה להשתמש במילה יותר חזקה, שאין משטרה כמו שאנשים מדמיינים לעצמם מה זה משטרה. אנשים, כשהם חושבים על משטרה, עוד פעם, תיאורטית, הם חושבים פחות על האנשים שנותנים להם דוחות מהירות, הם חושבים יותר על אנשים שהולכים להגן עליהם. מאלימות, משוד, מרצח, מאונס. סתם לענות במוקד 100. או סתם לענות במוקד 100. וראינו שזה פשוט לא נכון, זו לא המציאות. תראה, הרי אפילו אם לא היו הפרעות האלה, הרי ברור שברגע שקורה לך משהו ומישהו מתקיף אותך, אין שם שוטר. כי אין שוטרים בכל רחוב, זה פשוט לא קיים במציאות. במציאות כשמישהו יתקיף אותך, אתה תהיה לבד. אבל עכשיו אני חושב שראו שאפילו כשזה הופך לסוג של כמעט מערכה לאומית, המשטרה לא קיימת. אז עוד פעם, אתה יכול להתחבט בכל מיני, לא יודע, שיקולים תיאורטיים ופילוסופיים, ומה יהיה, ואלימות, ולהשוות אותנו לארה״ב, שזה אגב שטות כשלעצמה, ואפשר לדבר על זה אם אתה רוצה, או שאתה יכול לדבר okay. על המציאות. המציאות היא שאנחנו ללא הגנה.